אדוני בנן ותצא למושב, ויקרא בשם אדוני. ויעבור אדוני על פניו, ויקרא. שמע ישראל. שמע ישראל, אדוני אלוהינו, אדוני אחד. ברוך שם אחדו לעולם ועד, ברוך שם אחדו לעולם ועד, ברוך שם אחדו לעולם ועד. אדוני הוא האלוהים, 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 אדוני הוא האלוהים. אדוני מלך, אדוני מלך, אדוני ימלוך לעולם ועד. עננו לאברהם עננו, עננו פחד יצחק עננו, עננו עד יעקב עננו. וברך וישמור ויציל את בנינו היקרים, חיילי צבא ההגנה לישראל ושאר הלוחמים, למען ביטחון העם והארץ, ואזרחים, זקנים וצעירים, נשים וגברים וטף, הנמצאים בצרה ובמצוקה, ונתונים למשיסה וסכנת לשבי. הקדוש ברוך הוא ימלא רחמים עליהם, לקיימם ולחזקם, ולהחיות רוחם ותקוותם, להציל ממסגר נפשם, להוציאם מצרה לרווחה ומשאבו לגאולה. ולפצועים שבהם ישלח האדוני רפואה שלמה מן השמיים, רפואת הנפש ורפואת הגוף, ויזכו כולם לשוב במהרה לביתם ולארצם, בריאים ושלמים לחיים ולשלום, וקוים בהם דברי הכתוב, לחבוש נשברי לב, לקרוא לשבויים דרור, ולאסורים תיקח כוח, ונאמר אמן. מי ישברך אבותינו אברהם יצחק ויעקב, וברך חיילי צבא ההגנה לישראל, ואנשי כוחות הביטחון, העומדים למשמר ארצנו וערי אלוהינו, בגבול הלבנון עד מדבר מצרים, בים הגדול עד עבור הערבה, ובכל מקום שהם, ביבשה, באוויר ובים. ייתן אדוני את אויבינו, קמים עלינו נגפים לפניהם. הקדוש ברוך הוא ישמור ויציל את חיילינו מכל צרה ומצוקה, מכל נגע ומחלה, ישלח ברכה והצלחה בכל מעשה ידיהם. ידבר רצוננו תחתיהם, ויתן בחטא וישועה ועטרת ניצחון. וקוים בהם הכתוב, כי אדוני אלוהיכם, ההולך עמכם, להילחם לכם עליכם מושיע אתכם, ונאמר אמן. העולם לאורך השנה כולה, כל אחד בקהילתו,
ועל הפעילות המשותפת שלכם איתנו המועצה הדתית. תודה מיוחדת לרב רועי, שאני לא רואה אותו כאן. לרב רועי כהן שהוביל את היוזמה בארגון לקיום אירוע התפילה. יישר כוח הרב רועי. את הערב ילווה בשירי תפילה ואמונה הרב דורון ציטיס, אחיו של סגן ירון ציטיס שנפל בקרב בשכונת דרת שטופח בצפון רצועת עזה. נבקש מדורון לפתוח בשיר. בשבת האחרונה קראנו בפרשת השבוע על השליחות שמטיל הקדוש ברוך הוא על כתפיו של משה רבנו. הוצא את עמי בני ישראל ממצרים. משה שואל את הקדוש ברוך הוא, הנה אנוכי בעל בני ישראל ואמרתי להם, אלוקי אבותיכם שלחני אליכם, ואמרו לי, מה שמו? מה אומר עליהם? ועונה לו הקדוש ברוך הוא, אהיה אשר אהיה. מה פירוש המילים אהיה אשר אהיה? מסביר הרמב"ן, הקדוש ברוך הוא שהשיבו. למה זה ישאלו לשמי? אין להם צורך לראיה אחרת, רק כי יהיה עמהם בכל צרותם, יקראוני ואענה. הקדוש ברוך הוא אומר, מי אני? הדבר החשוב ביותר שעם ישראל צריך לדעת עליי, הוא אהיה אשר אהיה, בכל מצב.
בכל מציאות שלא תתרחש, אני אהיה איתם. ואנו פונים מכאן בתפילה ובקריאה לקדוש ברוך הוא. אהיה אשר אהיה. זה בדיוק הזמן של יקראוני ואענה. הבטחת, אהיה עמם בכל צרותם, וזה הזמן שאנו צריכים אותך. לשחרור החטופים, למיגור החמאס, לשמירה על שלום חיילי צה"ל. אהיה אשר אהיה. אני מתכבד להזמין את הרב שלמה אישון, רב מזרח העיר, לשאת דברים. הרב אישון, בבקשה. ברשות עמיתי הרבנים, יושב ראש המועצה הדתית, ציבור יקר. התורה אומרת פרשת בעלותך, וכי תבואו מלחמה בארציכם, על צר הצורר אתכם, והראותם בחצוצרות, ונזכרתם לפני השם אלוקיכם, נושעתם מאויביכם. מה פשר המצווה הזאת של ותקעתם בחצוצרות? היה אפשר לחשוב שזו מצווה, כמו שיש לנו מצווה לתקוע בשופר בראש השנה. אז כך יש מצווה לתקוע בחצוצרות כאשר מגיעה מלחמה בארצנו. ואגב, תשימו לב לדיוק הפסוק, וכי תבואו מלחמה בארציכם. לא כתוב כאן, כי תצא לי מלחמה על אויביך. לא מדובר פה במלחמה שאתה יוזם ומכה בשטח האויב, אלא מדובר כאן במלחמה שהאויב מגיע לארצך, נכנס לארצך, כי תבואו מלחמה בארציכם. ואז המצווה והראותם בחצוצרות. הרמב"ם לומד מהמצווה הזאת יסוד חשוב ביותר. אומר הרמב"ם כך, בהלכות תענית: מצוות עשה מן התורה לזעוק ולהריע בחצוצרות. היום אנחנו לא מריעים בחצוצרות, ודנו בזה כבר, ולא ניכנס לדיון ההלכתי, אבל אומר הרמב"ם לזעוק ולהריע בחצוצרות. על כל צרה שתבוא על הציבור, שנאמר, פסוק שקראנו, על הצר הצורר אתכם והראותם בחצוצרות. כלומר, כל דבר שיצר לכם, כגון בצורת ודבר והרבה, הפסוק עצמו מדבר על מלחמה כמו שראינו, וכיוצא בהן, זעקו עליהן והריעו. ומדוע? מה הצורך? מה הסיבה לזעקה הזאת שהתורה מצווה אותנו? אומר לנו הרמב"ם בהלכה ב': ודבר זה מדרכי התשובה הוא. מאוד מעניין להשוות את לשונו של הרמב"ם כאן ללשונו של הרמב"ם בהלכות תשובה. עכשיו אומר הרמב"ם שתקיעת שופר בראש השנה, גזירת הכתוב. יש בה גם רמז, אבל גזירת הכתוב. פה הרמב"ם לא אומר גזירת הכתוב. אומר הרמב"ם זה מדרכי התשובה. כלומר יש מטרה, המטרה של הזעקה והתקיעה בשופר, בחצוצרות, המטרה היא קודם כל אנחנו. המטרה היא מופנית אלינו. ודבר זה מדרכי התשובה הוא, שבזמן שתבוא צרה ויזעקו עליה ויריעו, ידעו הכל שבגלל מעשיהם הרעים הורע להם. ככתוב, עוונותיכם היטו. הרמב"ם מביא פה פסוקים בירמיהו, נקרא משהו מהפסוקים הללו. הרב וייצי, ברוך הבא. הפסוקים בספר ירמיהו שהרמב"ם מפנה אליהם, פסוקים שעוסקים בחורבן, אבל כידוע, נבואה שנכתבה היא נבואה שנצריכה לדורות. נבואה שלא נצריכה לדורות לא נכתבה. ומה אומר שם ירמיהו? ירמיהו מתאר את המצב הרוחני בירושלים. שוטטו בחוצות ירושלים, וראו נא ודעו ובקשו ברחובותיה, אם תמצאו איש, אם יש עושה משפט, מבקש אמונה ואסלח לה. יש עושה משפט, יש מבקשי אמונה, אם כן אסלח לירושלים. אבל לא נמצאים בירושלים כאלו. ואז אומר הכתוב בהמשך, הנני מביא עליכם גוי ממרחק, בית ישראל. נאום השם, גוי איתנו,
גוי מעולם הוא גוי, לא תדע לשונו ולא תשמע מה ידבר וכולי. ואכל קצירך ולחמך, יאכלו בניך ובנותיך, יאכל צונך ובקרך, יאכל גפנך ותנתך ותנתך, ירושש ערי מבצריך אשר אתה בוטח בהנה בחרב. אתה בוטח בהנה מבצר, יבוא האויב וירושש אותה. כל מה שאתה משקיע בחומות וביצורים, מערכות הגנה וכולי, יבוא האויב בשניות ירסק את הכל. כך אומר ירמיהו. הוא מוסיף, וזה הפסוק שהביא הרמב"ם בהלכות תעניות, עוונותיכם היטו אלה, וחטאותיכם מנעו הטוב מכם. אתם רוצים להקים ועדת חקירה, לבדוק איך זה קרה, איך זה שכל הפעמונים צלצלו ואף אחד לא שמע, כל האורות דלקו ואף אחד לא ראה, איך ייתכן דבר כזה? אז אומר ירמיהו, עוונותיכם היטו אלה, וחטאותיכם מנעו הטוב מכם. הוא מוסיף את הרמב"ם שם בהלכה ג', אבל אם לא יצעקו ולא יריעו, אלא יאמרו דבר זה ממנהג העולם, הראה לנו, מקרה. וצרה זו נקראת, הרי זו דרך אכזריות, וגורמת להם להידבק במעשיהם הרעים. ותוסיף הצרה צרות אחרות. הוא שכתוב בתורה, והלכתם עמי בקרי, והלכתי עמכם בחמת קרי. כלומר, כשאביא עליכם צרה כדי שתשובו, אם תאמרו שהוא קרי, כלומר תגידו שזה מקרה, אוסיף לכם חמת אותו קרי. דברים קשים שומע הרמב"ם, אבל זה ככה פוסק להלכה בהלכות תעניות. אי אפשר להתעלם מהדברים שומע הרמב"ם. אם כן, חידש לנו הרמב"ם, שמצוות הזעקה והרעה בחצוצרות, היא לא כן גזירת הכתוב כמו בראש השנה. עיקרה מופנה אלינו, כדי שאנחנו נדע שמה שקרה זה לא מקרה. שמה שקרה זה בהשגחת השם. מה שקרה זה בגלל מעשינו. וממילא יעורר אותנו לשפר את מעשינו. וזה מה שנוסיף הרמב"ם שם בהמשך הלכות תעניות, בהלכה י"ז, כשהרמב"ם מתאר מה עושים בתעניות האלו שמתענים כאשר מגיעות גזירות על ישראל. אומר הרמב"ם שכך, בכל יום תענית שגוזרים על הציבור מפני הצרות, בית דין והזקנים יושבים בבית הכנסת ובודקים על מעשה אנשי העיר ומסירים המכשולות של עבירות ומזהירים ודורשים וחוקרים על בעלי חמאס ועבירות ומפרישים אותם ועל בעלי זרוע משפילים אותם וכיוצא בדברים אלה. ודברים דומים אבל בשינוי נוסח מופיע במשנה במסכת תענית, שגם מדברת עניין התשובה שיש לעשות בתעניות, ושם מופיע ביטוי שטוען הסבר. אומרת שהמשנה סדר תעניות כיצד, מתארת המשנה מה עושים בתעניות, ואז מוסיפה המשנה ואומרת כך, הזקן שבהן אומר לפניהם דברי קידושין. זה הביטוי שאומרת המשנה שם, דברי קידושין. אחינו, לא נאמר באנשי ננבה וירא אלוקים את צדקתם ואת תעניתם, אלא וירא אלוקים את מעשיהם, כי שבו מדרכם הרעה. ובקבלה הוא אומר, וקראו לבבכם ועל בגדיכם. מה פירוש הביטוי דברי כיבושין, שהופיע גם במשנה, בעקבות זה גם הרמב"ם בהלכות תעניות? מה משמעות דברי כיבושין? מה זה דברי כיבושין? אז רש"י שם במקום, אומר רש"י כך, דברי כיבושין, לשון עצירה, כמו מכבש, כמו שעוצרים שמן, כן, שכובשים אותו ואז יוצא השמן. לשון עצירה כמו מכבש. מוסיף שם רש"י שכובשים את הלבבות להחזירם למוטב. כלומר, מה שמשמיעים דברי כיבושין זה כדי לכבוש את הלבבות להחזירם למוטב. ליישר את כלכלות הלב, להפוך את הלב לישר. זה דברי כיבושין, ככה פשוט דברי רש"י. מיישרים כמו מכבש שמיישר את הלב. ושואל על זה החתם סופר שתי שאלות. דבר ראשון, שואל על לשון המשנה. מה זה מה שהמשנה אומרת? כן, לא נאמר באנשי ננבה וירא אלוקים את צדקתם ואת תעניתם, אלא וירא את מעשיהם. אז לשם מה לבשו שק והתענו? אנחנו פוסקים שצריך להתענות. מרדכי לבש שק. אז לשם מה עשה את זה? אם כתוב וירא אלוקים את מעשיהם ולא את צדקתם ואת תעניתם, אז לשם מה לובשים שק ושם המתענים? שאלה ראשונה שואל החתם סופר. שאלה שנייה, הביטוי הזה, דברי כיבושין, שכובשים את הלב,
ובדרך כלל אנחנו מוצאים בחז"ל ביטוי אחר. מוצאים בחז"ל ביטוי של דברי אגדה שמושכים את הלב. לא שכובשים את הלב, שמושכים את הלב. כך כתוב דברי אגדה. אגדה לשון כמו גוד אחית, מושך. דברי אגדה מושכים את הלב. למה כאן אתה אומר דברי כיבושין שכובשים את הלב? כך שואל החתם סופר. אומר החתם סופר שהשאלה באיזה תקופה נמצאים. אומר החתם סופר כך. כאשר מדובר במצב שבו השנים כתיקונם. אין שטן ואין פגע רע, ואיש תחת גפנו ותחת תאנתו. הכל טוב, שלווה, כמו שהרגשנו לפני השמחת תורה. ואז אדם רוצה לעורר את עצמו, להתבודד לעבודת השם. אז הוא צריך עכשיו לעשות מעשים חיצוניים כדי שיעוררו אותו. אז הוא מתענה, הוא ממעט בכבוד מלבושיו, לובש קיטל כמו שאנחנו לובשים בימים נוראים, כן, להזכיר את יום המוות, ללבוש בלבושי מתים, להכניע את ליבו, ואז ייכנע ליבו וישוב אל השם. נמצא שעסק ותענית הם גרמו את התשובה. אבל זה כאשר מדובר בימים כתיקונם, שהכל טוב. אבל שנמצאים בעת צרה, כשאתה רואה כל כך הרבה מתים לפניך, אתה לא צריך את הקיטל בשביל לזכור את יום המוות. אתה רואה את המתים לפניך. נמצאים ביום צרה, במצב הזה. לב אנשים עליהם דווי. אין צורך להלביש שק להכניע את הלב. הלב בלב הכי מוכנע ועומד. אין צורך להכניע את ליבו בתענית. אדם לא יכול לאכול במצב הזה. אז ממילא באה תשובה מעשים טובים. לא צריך לעשות מעשים חיצוניים כדי לחנך את עצמו לעשות מעשים טובים. זה בלב הכי בא. ועל ידי שיפשט במעשיו יגרום כי ירוויח ויתענה כך וכך תעניות וישוב על חטאיו. כלומר, פה זה מתחיל הפוך. פה התענית תהיה אולי תוצאה. אדם מרגיש צריך לחזור בתשובה לא בגלל התענית, לא בגלל הקיטל שלובש, בגלל המצב שבו הוא נמצא. ואז כחלק מבקשת התשובה, כחלק מבקשת הכפרה, אז הוא מקבל לעצמו גם תענית. אולי משנה גם מלבושיו. אבל פה זה תענית ושינוי מלבוש, שלא באו לגרום לאדם לעשות תשובה, אלא באים כתוצאה מן התשובה. אומר החתם סופר, זה מה שאומר הזקן, שאומר דברי כיבושים. הוא אומר במצב הזה, לא צריך צק ותענית, צריך תשובה ומעשים טובים. אכן בני ישראל, לא הצק והתענית גורמים היום לתשובה ומעשים טובים, אלא נהפוך הוא. המציאות גורמת לתשובה ומעשים טובים, לא הצק ותענית. התשובה והמעשים טובים אין גורמים צק ותענית. אנחנו רוצים כחלק מתהליך התשובה גם צק ותענית. אבל לא הם גורמים, המצב גורם, המציאות גורמת. זה הפשט של המשנה שם, אחינו בן ישראל. כן, לא נאמר בארץ צקם ותעניתם. לא צריך צק ותענית היום בשביל לחזור בתשובה. ולכן גם לא צריך דברי אגדה שמושכים את הלב. הלב פתוח בכל מקרה. הלב גם פתוח במצב כזה. קצת דברי כיבושים, להחליט קצת לעורר. אומר החתם סופר, משהו לעורר. זה כבר מיד מתעוררים. המציאות היא מעוררת. לכן משתמשת המשנה, בהקשר הזה, בביטוי דברי כיבושים. אבל מצאנו רבותיי דברי כיבושים, גם משמעות לכאורה שונה לחלוטין. תחילת ספר ויקרא. רש"י בתחילת ספר ויקרא. אומר שמה כתוב, ויקרא אל משה, וידבר השם אליו, מאוהל מועד לאמור. מה זה לאמור הזה שמופיע שם? אומר שם רש"י, ויקרא א' א'. אומר שם רש"י לאמור, צא ואמור להם דברי כיבושים. בשבילכם הוא נדבר עמי. הקדוש ברוך הוא מדבר עמי בזכותכם. שכן מצינו שכל 38 שנה שהיו ישראל במדבר כמנודים, מן המרגלים ואילך, לא נתייחד הדיבור עם משה. עד השנה 40. כל הזמן שישראל היו נזופים בגלל חטא המרגלים, לא התייחד הדיבור עם משה. נמצא אם כן שהדיבור עם משה הוא בזכות ישראל. וזה אם כן אומר הקדוש ברוך הוא להגיד לעם ישראל, צא ואמור להם דברי כיבושים, בשבילכם הוא נדבר עמי.
אז כאן לכאורה הביטוי דברי כיבושין הוא במשמעות הפוכה. לא מדובר פה בדברים שבאים לכבוש את הלב, להנמיך, ההפך. פה מדובר לא בדברי מוסר, אלא בדברי כבוד וגדולה. תראו מהי גדולתו של עם ישראל, מהי מעלתו של עם ישראל. כל המעלה של משה רבינו היא בזכות עם ישראל. משהו הפוך לגמרי לכאורה. אבל נראה באמת שאין סתירה בין הדברים. כי אותם דברי כיבושים שבאים לכבוש את הלב, הם לא באים להפוך אותנו למשהו אחר. הם באים לחשוף את מה שיש בתוכנו. לחשוף את הנקודה הפנימית, התאורה, הגדולה שיש בתוכנו. כאשר אומרים דברי כיבושים, בשבילכם הוא נדברני, זה בא מלמד אותנו מי אנחנו, מה מעלתנו, מה תפקידנו. וזה מה שמעורר אותנו. כשיהודי יודע מה המשמעות להיות יהודי, אז זה מעורר אותו. אז אין סתירה בין אותם דברי כבוד וגדולה שאומר משה רבינו בתחילת ספר ויקרא לפי רש"י, לבין אותם דברי כיבושין שנאמרים בתעניות. זה בדיוק אותו דבר. תאמר להם מה הם, מי זה עם ישראל, מי זה יהודי. ומתוך זה יעורר אותו עכשיו להשתנות, יפתח לו את הלב, יישר לו את הלב. ואולי זה אומר דברי רש"י. כשרש"י דיבר על כיבושין לשון עצירה כמו מכבש, מה עושה המכבש? המכבש, כמו שאמרנו, הוא עוצר, הוא כובש את הזית. כדי מה לעשות? להוציא את השמן שבתוכו, להוציא את הטוב שיש בתוכו. הצרות, הקשיים, התעניות, האיסורים, הם כמו מכבש שפועל עלינו. המכבש הזה מגלה את כוחות הטוב שיש בתוכנו, שלא מתגלים בימים כתיקונם. זה אותם דברי כיבושים שנאמרים בתעניות. תגיע אל הפנימיות שלהם, תכבוש, תגיע לשורש שלהם, לצד הפנימי שלהם, לנקודת הטוב שבהם, תראה להם מי הם. ובעצם זה דברי הגמרא, מסכת מנחות, אומרת הגמרא מרבי יוחנן, למה נמשו ישראל לזית? לומר לך, מה זית זה אינו מוציא שמנו אלא די קטיטה. אף ישראל אין חוזרים למוטב אלא די איסורים. אתה רואה את מסירות הנפש של החיילים שלנו, את המוטיבציה העצומה, כוחות שלא האמנו שקיימים. לא האמנו שיש כוחות כאלו כבר, חשבנו שזה להחלת העבר. פתאום אתה רואה מסירות נפש עצומה כזו, כוחות גדולים כל כך. זה הזית. זה הזית שמגיעים לו איסורים, מכים עליו, פתאום מתגלה התוך שבתוכו. זה דברי הכיבושים. אז רבותיי, כמו שאצל החיילים מתגלה מסירות נפש עצומה למען עם ישראל, רצון לתת הכל למען המדינה, למען העם, אז מי שלא זכה להשתתף בפועל בלחימה כחייל, נמצא פה, הוא גם צריך עכשיו בימים האלו לגלות אותה מסירות נפש. מה זה אומר לגלות מסירות נפש? שיקדיש את זמנו לעניינים עבור עם ישראל. לא לריק ולבטלה. להקדיש את הזמן לעניינים של עם ישראל. כל אחד לפי כוחותיו, כל אחד לפי התאמתו. אם זה לעשיית חסד, להרבות אהבה ואחווה בעם ישראל, להרבות אחדות בעם ישראל. אגב, כמו משפט אחד, לא בלי לפרט, אבל נדמה לי שהפוליטיקאים נמצאים במקום אחר מה שעם ישראל נמצא. הם עדיין נמצאים במקום של פירוט ומחלוקת, גם פה בעיר משום כמה דברים כאלו. אבל אנחנו נמצאים מעל זה. לא ניתן להם להוריד אותנו לדרגה הזאת, לרמה הזאת. אנחנו מעל, אנחנו פועלים להרבות אהבה ואחווה ושלום ורעות למען עם ישראל. אז לעבוד בחסד, לעבוד באהבה, לעבוד בלימוד תורה, לעבוד בקיום מצוות. כל אחד לפי כוחותיו, לפי התאמתו, לפי מה שיש בו, אבל בדבר אחד, מסירות נפש. חיילים מוסרים את עצמם יום ולילה למען עם ישראל, אנחנו צריכים לעשות אותו דבר. למסור את עצמנו יום ולילה למען עם ישראל. אלו דברי הכיבושים שצריכים להרגיש בימים הללו. לסיום אני רוצה לשתף אתכם בהקשר למה שאמרנו
בדברים שאמר אחיו של סגן אלוף רועי יוחאי יוסף מרדכי, השם ייקום דמו, שנפל בשבת בעזה, ובנו של אלי יוסף, בן לחיים ארוכים, שלמד איתנו בישיבת מרכז הרב, באותו שיעור של הרב יוסי וייצן, שבן לחיים ארוכים, ואמר אחיו איתיאל, אמר כאשר הגיע אליו המ"פ בשבת, הוא משרת בצפון, הגיע אליו המ"פ בשבת ובישר לו על נפילתו של אחיו. הוא היה בעל קורא שם, הוא קרא בתורה, אין עניות בשבת, אז הוא משאיר לקרוא בתורה, וקרא, והקימותי את בריתי, ואז נזכר בקריאת התורה שקראנו בשמחת תורה, ביום התחלת המלחמה. אומר שם הקדוש ברוך הוא למשה, ויעל משה מערבות מואב על הר נבו, ראש הפסגה, אשר על פני יריחו. ויראו השם את כל הארץ, את הגלעד עד דן, ואת כל נפתלי, ואת ארץ אפרים ומנשה, ואת כל ארץ יהודה עד הים האחרון, ואת הנגב, ואת הכיכר בקעת יריחו, עיר התמרים עד צוהר. מה הראה הקדוש ברוך הוא למשה כשעלה להר? אז בפשטות, כמו מדריך תיירים שמראה עכשיו את הנוף. אבל רש"י מסביר אחרת. רש"י אומר שם, מה זה את כל הארץ? הראו את כל ארץ ישראל בשלוותה, והמציקים העתידים להיות מציקים לה. עד דן, הראו בני דן עובדים עבודה זרה, והראו שמשון שעתיד לצאת ממנו למושיע. ואת כל נפתלי, הראו ארצו בשלוותה ובחורבנה, והראו דבורה וברק מקדש נפתלי, נלחמים עם סיסרא וחילותיו. ואת ארץ אפרים ומנשה, הראו ארצם בשלוותה ובחורבנה, והראו יהושע נלחם עם מלכי כנען, שבא מאפרים, וגדעון שבא ממנשה, ונלחם עם מדיין ועמלק. ואת כל ארץ יהודה בשלוותה ובחורבנה, והראו מלכות דוד וניצחונה, עד היום האחרון, אל תקרא היום האחרון, אלא היום האחרון. הראו הקדוש ברוך הוא את כל המאורעות שעתידים להרע לישראל עד שיחיו המתים. נמצא אם כן שמה שהראה הקדוש ברוך הוא למשה זה לא רק את הארץ, הוא הראה לו גם את העם, הוא הראה לו איזה כוחות יש בעם, שלא מתייאשים ונלחמים במסירות נפש, בכל אורך ההיסטוריה. אז אפשר להוסיף שהראו גם את עמיחי ישראל וייצן במסירות הנפש שלו בכרם שלום, והראו את רועי יוחאי יוסף מרדכי במסירות הנפש שלו. את כל הדורות, את כל הכוח הזה שיש בעם ישראל, כל מסירות הנפש הזאת שיש בעם ישראל. את זה ראה הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, לא רק את הארץ, אלא גם את גדולתו של העם. והתורה כתבה את זה כדי שאנחנו נדע שזה הדרך שצריכים ללכת בה. לגלות את אותה מסירות נפש שיש לכל אחד ואחד מאיתנו בתוכו, רק צריך להוציא אותה, לחשוף אותה. וכל אחד בתחומו, כל אחד במעשיו, כל אחד במקומו. מסירות נפש למען עם ישראל, למען ארץ ישראל, למען תורת ישראל. ונזכה בעזרת השם, נמצאים עכשיו בראש חודש שבט, שנזכה בעזרת השם, שהחודש הזה סוף וקץ לכל צרותינו. תחילה והראש ופדון נפשנו וברה בימינו. אמן. Amen.
מספר שר החינוך לשעבר, הרב שי פירון. במהלך מבצע צוק איתן, מתוקף תפקידי כשר, הגעתי לביתן של משפחות שכולות שבניהם נפלו בצוק איתן. כמה מהם הפכו לבני משפחתי. לקראת יום הזיכרון, הטקסים והעמידה אל מול האבלים הרבים, ממשיך הרב פירון, הרגשתי בצורך לשאת תפילה גם לכבודן של המשפחות. כשנישא את תפילת אל מלא רחמים ויזכור לזכרם של המתים, ביקשתי להוסיף תפילה לכבודם ולחיזוקם של החיים. וזו לשון התפילה שחיבר הרב פירון בהשמטות מעטות. אנא אלי, בשעה בה אנו זוכרים את ההולכים, אשרי שכינתך על הורים ואלמנות, יתומים, אחים ואחיות, חברים וחברות. האר את ימיהם, תקן את חלומותיהם, תן בהם כוח לחיות, להיות. נטע בהם תקווה, רסיסים של שמחה. ותן בנו תבונה להיות להם לעזר, למשענת. שנדע להבחין בין כוחה של מילה לכוחה של שתיקה. שנמצא דרך לבחור נכונה בין קרבה לריחוק, בין דרישה לפרישה. ועושה השלום יעשה שלום עלינו ובתוכנו, ונאמר אמן. אני מתכבד להזמין את הרב שלמה וייצן, רב היישוב פסגות, אביו של רס"ר ישראל אביחי וייצן, השם ייקום דמו, שנפל בשמחת תורה, יום הקרבות הראשון של המלחמה, בקרב ההגנה על היישוב כרם שלום. הרב וייצן, בבקשה. תודה רבה על הגבאי. לא הכרתי את התפילה הזאת, אני גם לא רגיל להמציא תפילות, אבל באמת קידוש השם שעושים החיילים בוודאי זה דבר שהוא מחייב אותנו, ולהמשיך לעשות את אותו קידוש השם אלה שחיים זה אתגר לא פחות קשה מאשר אלה שיוצאים לקרב ונכונים במאור פנים למסור את החיים שלהם. לכל אחד יש את התפקיד שלו. באמת, אז אני אשתדל להיות לפה ישראל עמיחי, כן, לא אביחי, עמיחי, כן, אני נוסע הרבה ברחבי הארץ, אז כל הזמן עם ישראל חי, אז אני ככה מרגיש שזה מותאם לנו גם באופן משפחתי אישי, וכן, הנשמה הזאת של ישראל עמיחי ירדה לעולם בפסח, והברית מילה שלה היה ביום השואה והגבורה, והתברר שהקדוש ברוך הוא ייעד אותה לתפקיד החשוב הזה. היינו בכרם שלום כמה פעמים כבר, ברוך השם. אז בפעם הראשונה שהיינו, זה היה ככה מפגש ראשון, שמצד אחד עורר הרבה כאב, להגיע למקום ששם כן, הדם שלו נשפך, וצעקנו לקדוש ברוך הוא, ואחרי כן עברנו לבית כנסת, זכינו להכניס ספר תורה לנשמות הקדושים שנלחמו שם בכרם שלום. כיתת הכוננות שם 6 שעות ממש נלחמה, ועד שהגיע
עד שלקחו מהם את כן, שבאו והצטרפו כוחות רבים נוספים, ובתוך כדי המהלך הקרב הזה, אז נהרגו שם, עלו לנזי מרומים, ישראל עמיחי הבן שלנו, השם יקום דמו, וידידיה רזיאל, שהיה החניך שלו ביישוב אצלנו, שניהם זה מהיישוב פסגות, אז הכניסו ספר תורה שם, ואז היה כתיבת אותיות, וכיבדו אותי בכתיבת האות האחרונה. כן, האות האחרונה של ספר תורה זה לעיני כל ישראל, אז כתבתי את האות למד. אמרו לי, תגיד משהו. אמרתי, הפסוקים האלה מדברים על כך, על המעשים הגדולים שעשה משה רבנו. ואחד מהמעשים הגדולים שעושה משה רבנו, הוא עושה לעיני כל ישראל. כלומר, התורה טורחת להדגיש שהוא עושה לעיני כל ישראל. ורש"י אומר, זאת אומרת, זה איזשהו מעשה שהוא היה יכול לעשות לא לעיני כל ישראל, הוא עשה לעיני כל ישראל. מה זה? שבירת הלוחות. היה יכול לשבור את הלוחות בתחתית ההר, לא לעיני כל ישראל, והוא בחר לעיני כל ישראל לשבור את הלוחות. ולמה משה רבנו עשה את זה? כנראה משה רבנו העמיק והבין שלפעמים כשמסתכלים על השבר בעיניים זה יכול לפעול דברים שאי אפשר אחרת לפעול אותם. לפעמים השבר שאנחנו רואים בעיניים זה פועל פעולות ענקיות, וזה מה שעשה משה רבנו. אז אני באמת, ואז אמרתי, הנה, מסיימים את כתיבת ספר התורה, גומרים את שמחת תורה, ובמה מסיימים את ספר התורה? בשבירת התורה. איזה מין דבר זה? זה מאוד מוזר. בכל אופן יש בזה רעיון. שמה? אדם מסיים את התורה, יכול לחשוב, הנה, סיימתי. באים ואומרים לו, תסתכל טוב. נכון שסיימת, אבל יש בכל אופן, כנראה, יש לך עוד מה ללמוד. תסתכל ותבדוק ותראה שיש כמה שברים בלימוד שלך, שמה שלמדת במשך כל השנה, ואז זה ייתן לך חשק עוד פעם, ללמוד עוד פעם את התורה. כן, ללמוד עוד פעם את התורה. ולגוע בתורה במדרגה אחרת. ככה מסתיימת התורה. ואז אמרתי שגם אבא, שהוא, כן, כשהכנסנו את עמיחי, השם יקום דמו לברית, בוודאי התפללנו שהילד הזה יתחיל את החיים טוב. ואחרי כן גם התפללנו שיהיה לו חיים מאוד משמעותיים. חיים מאוד מאוד משמעותיים. וזכינו. וגם התפללנו שגם הוא יסיים את החיים בצורה משמעותית. כן, כל אחד מאיתנו מתפלל, כן, ככה חז"ל אומרים, לעת מצוא, אז חז"ל אומרים, זה ההתחלה, את הלידה, זה האמצע, וזה גם הסוף. כן, כל אדם ואדם יש לו, זה, והנה, אנחנו, נשבר לנו עמיחי, כן, הוא הסתלק מאיתנו בצורה של שבר. אבל מספר התורה אנחנו לומדים שלפעמים יש נשמות כאלה שזה השלם שלהם. כמו שספר תורה משלימים אותו ומזכירים את השבר, יש נשמות מיוחדות שהן משלימות את החיים שלהם בזה שהן נשברות, בשבר הזה. אז אני התחלתי לדבר על זה, אני ודאי מבקש, כן, אני קודם כל מודה לכל הציבור הרחב, ובוודאי לרבנים המקומיים כאן, שאני מניח שההרגשה הזאת
שבאמת העול של הציבור והמחויבות בימים הגדולים האלה, כן, להוביל את עצמנו למקומות חדשים, למקומות גדולים יותר, בוודאי שזה בעיקר, כן, על הכתפיים שלהם, כן, ואני מודה שאתם משתפים אותי ככה במשימה הגדולה הזאת, שהיא משימה של כולנו, כן, אנחנו, הנחת היסוד שלנו, שאנחנו לא במצב של צרה, שהמטרה שלנו היא לחזור למה שהיה בהתחלה. זה לא זה שאנחנו בצרה, כי היה איזשהו פאנצ'ר, כן, היה איזה פאנצ'ר בגלגל, ועכשיו אנחנו צריכים לתקן את הפאנצ'ר, ואז נחזור לנסוע כן, עם אותו רכב. לא. אנחנו מאמינים שהסוג הצרה שאנחנו נמצאים עכשיו היא סוג צרה אחרת. היא סוג צרה שנועדה להביא אותנו למדרגה אחרת, למדרגת חיים אחרת, להתבוננות אחרת, לאמונה אחרת, לתפיסת חיים אחרת. אז זה השאיפה שלנו. אנחנו ביום ה-30 של משמחת תורה, אז גם הרבנות הראשית עשתה איזשהו כינוס, וקראו לזה יום, אני לא זוכר איך קראו לזה, יום צרה, או קראו לזה גם זה, וגם אני הייתי שותף שם. ואחד הדברים שממש אני מרגיש כל רגע ורגע, ואני בוודאי הרגשתי באותו כינוס, זה לא, כן, אני כל כך שמח, בהתחלה באתי ושמעתי אותך הרב, שאתה מדבר על הרמב"ם. ואחרי אמרתי, אבל אנחנו עכשיו לא רק ברמב"ם. כן, באמת, והמשכת אחרי כן לדברים שמעבר לרמב"ם. אנחנו לא במצב הזה שיש צרה, ונחפש איזשהו חטא, ונעשה תשובה, וזה האירוע. לא, מדובר על אירוע הרבה יותר גדול. מדובר על אירוע שהנביאים, כמו שהרב הזכיר, שמשה רבנו רואה, מדובר על אירוע שעם ישראל רוצה להיגאל, וגם הקדוש ברוך הוא עוד יותר מעם ישראל רוצה לגאול אותנו. עם ישראל רוצה להיגאל, וגם הקדוש ברוך הוא רוצה לגאול אותנו. הקדוש ברוך הוא רוצה לגאול את עם ישראל, והוא רוצה שנהיה ראויים לגאולה. אז אם הקדוש ברוך הוא רוצה לגאול אותנו, נו, אז מה הבעיה? שיגאל אותנו, כן? אין בעיה, הקדוש ברוך הוא, הנה אנחנו אומרים, אנחנו מוכנים שתגאל אותנו. כנראה הקדוש ברוך הוא מסתכל ככה ומעמיק, ואומר, כדי שאני אוכל לגאול אתכם, זה לא כל כך פשוט, רק להשפיע הרבה טוב, עוד טוב, עוד טוב, עוד טוב, עוד טוב, עוד טוב. לפעמים אנחנו יודעים שכשנותנים לבן אדם טוב, בלי גבולות, ובלי בקרה, ובלי מסננת, ובלי שאנחנו מטילים עליו כל מיני אחריויות, זה בסופו של דבר הטוב גם עלול להוות איזשהו דבר שהורס את החיים. לא מטיב את החיים, אלא הורס את החיים. וכבר הקדוש ברוך הוא עשה את הדבר הזה, שהוא בא, הביא את עם ישראל לארץ ישראל, והשפיע עליהם שפע זה, וזה לא נגמר טוב. וישמע משום ואיבה. לא, זה לא כל כך פשוט. הקדוש ברוך הוא המקור של הטוב, זה ברור. אבל הקדוש ברוך הוא, כשהוא רוצה להיטיב, הוא עכשיו בגאולה שלנו, הקדוש ברוך הוא רוצה להשפיע טוב כזה, אבל טוב כזה שהוא לא יפיל אותנו. ומה זה טוב שהוא לא מפיל אותנו? טוב שהטוב שבו יהיה שכל מה שאנחנו מקבלים טוב בארץ זה מחובר לשמיים. כן? הרוח של משיח, הדחף הזה שהקדוש ברוך הוא דוחף את כל העולם. למה הקדוש ברוך הוא דוחף את כל העולם? בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ. ואז יש איזשהו מצב שבארץ יש סיבוכים. הארץ הייתה תוהו ובוהו, חושך.
ורוח אלוקים מרחפת על פני המים. רוחו של משיח בא לייצר את זה שהארץ לא תהיה רחוקה מהשמיים, ושהארץ והשמיים יוכלו להיות ביחד, כן? שיהיה חיבור בין השמיים והארץ, ושהטוב שאנחנו נזכה לו בארץ יהיה טוב שמרומם אותנו, מעלה אותנו, כן? הופך אותנו לזה, לטוב איכותי, לא לטוב ילדותי, לא לטוב מערבי, לא לטוב קטנוני, לטוב מרומם. חלק ממה שהקדוש ברוך הוא כנראה בצורה מאוד מאוד מדויקת עושה כדי להיטיב לנו. נכון שיש צרה בזה שאנחנו גם חיילים נהרגים ויש צרות, נכון שיש צרה בזה, אבל קודם כל זה ישוע. קודם כל הקדוש ברוך הוא בא מלחמות, זורע צדקות, מצמיח ישועות. הקדוש ברוך הוא קודם כל רוצה להיטיב עמנו. כדי להיטיב עמנו הוא גם מזמן לנו כל מיני אתגרים, גם אתגרים קשים, גם דברים שהם דורשים מאיתנו הרבה מאמצים. אבל הדבר הזה הוא בסופו של דבר נועד כדי להיטיב עמנו. וחלק ממה שעושה אותנו ראויים וזכאים לטוב הגדול הזה, זה כל הגיבורים האלה. קודם כל הדבר העיקרי שעושה אותנו זכאים לדבר הזה, כן, זה המסירות נפש, כמו שהרב דיבר. כן, כמו שכתוב בגמרא במסכת ברכות, בדף כ' עמוד א', בדו-שיח של רב פאפא ואביי, מה מעורר את השפע, את הניסים, את זה שאנחנו נזכה, שיהיה לנו פה גן עדן? מה הדבר שמעורר? מה גורם לדבר הזה שבדורות ראשונים זכו להרבה דילוגים כאלה, כן, לדילוגים, ונעשו להם ניסים? אנחנו מדברים על ניסים, לא ניסים כמו של יציאת מצרים, בעיקר אנחנו מדברים על זה שאנחנו רוצים ניסים כמו בחנוכה, כן? על הניסים של חנוכה, כן? זה סוג הניסים שאנחנו רוצים, ניסים שהם מלובשים בטבע, ניסים, הרי כולנו מרגישים את הדבר הזה שאנחנו צריכים נס, כי באמת אני לא חושב שיש מישהו שמשלה את עצמו שיש לו את הפתרון אני לא יודע כמה מיליונים יש שם בעזה, הם אומרים הרבה, אנחנו חושבים פחות, נניח איזה 2 מיליון ערבים שהם כנראה בני ישמעאל פראיים, הם לא אוהבי ציון וירושלים, אז מה עושים עם זה? מה עושים עם זה? כן? ומה עושים עם הערבים ביהודה ושומרון ולבנון? ואנחנו, כן, מאיפה יש לנו את כל האנרגיות לדברים האלה? באמת צריך ניסים, אבל ניסים שהם מלובשים בטבע, כמו שבחנוכה, כן, מעטים ביד רבים, זה סוג הניסים שאנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא עכשיו. אז מה מעורר את הדבר הזה? המסירות נפש. המסירות נפש, כן, שיש באומה, זה מה שמעורר את זה שאנחנו יותר ראויים לזה שהקדוש ברוך הוא יכול להטיב לנו, יכול לעשות לנו טוב. בהזדמנות נוספת הייתי בכרם שלום בחנוכה, ורצינו להדליק נרות. אז אמרנו, טוב, נהפוך כן, נתפלל תפילת ערבית בבית של עמיחי, השם יקום דמו. התפללנו שם ערבית. ולפני שהדלקתי נרות חנוכה, אז אמרתי, יש לשם ייחוד שכתב האדמו"ר הבני יששכר לפני הדלקת נרות. שמה הכוונה שאנחנו מתכוונים כשמדליקים נרות חנוכה? הכוונה שאנחנו מדליקים נרות חנוכה, הכוונה שכיוונו החשמונאים כשיצאו במלחמתם כנגד היוונים. את הכוונה הזאת אנחנו עכשיו מתכוונים בהדלקת נרות חנוכה. ככה זה היה לשם ייחוד שאמר בני יששכר.
אז עמדתי שם בבית של עמיחי השם ייקום דמו, היו שם גם כמה מאנשי כיתת כוננות, ואמרתי, לשם ייחוד קודש בריחו, הרי אני מתכוון את כל הכוונות שאנשי כיתת הכוננות ועמיחי וידידיה התכוונו כשהם יצאו בשמחת תורה להגן על כרם שלום. איזה דבר מופלא שאנחנו יכולים להגיד כזה לשם ייחוד. כמה דורות חיכינו שנוכל להגיד כזה לשם ייחוד. כזה לשם ייחוד מיוחד, כן? זה כבר דורות רבים לא היה לנו את הדבר הזה. ובאמת, כן, תמיד היינו צריכים להגיד דרשות. נכון שהחיילים אולי לא, הם לא אומרים דברי אמונה בפיהם, הם לא צועקים שמע ישראל, הם היום גם צועקים שמע ישראל, אבל זה המניע הפנימי, זה הצופן הפנימי. היום כבר לא צריכים להגיד דרשות, באמת, זה גם בפועל, בפה של האנשים, בפה של החיילים, זה כבר הדבר הזה, מי חשב לפני 5 שנים שזה יהיה המצב? כן? אז אנחנו כבר רואים כמה באמת האמונה הולכת ויוצאת החוצה, וצפה, ומתעוררת. ועל זה אנחנו אומרים בכל תפילה. זה בכל אופן מה שעכשיו, מאז, כן, בתקופה הזאת, זה מה שאני מכוון בברכת רצה. כן, יש 3 ברכות בתפילת 18 שהן ברכות הודאה. ואחד מברכות ההודאה, רצה השם בעמך ישראל ותפילתם. איך זה תפילת הודאה? באמת. איך היינו נראים אם לא היה לנו את המצב הזה שאנחנו יכולים לעבוד את השם, ולעמוד לפני השם, ולנהל דו שיח עם השם, ולהתעלות מכוח קרבת השם. לא היה לנו חיים. כל אדם מישראל שאין לו את הדבר הזה הוא מסכן. מה נותן לנו חיים? כמה אנחנו מודים לקדוש ברוך הוא? עוד לפני שאנחנו מודים על האוכל שלנו, על הנשימות שלנו, אנחנו מודים על זה שאנחנו עבדי השם. אז זה שיש לנו בכלל דו-שיח עם הקדוש ברוך הוא. ובתוך ההודעה יש שם 2 מילים שאנחנו שוב אומרים, ואישי ישראל ותפילתם באהבת קבל ברצון. והטור מביא 3 פירושים. מה הפירוש של ואישי ישראל ותפילתם? הרי אנחנו יודעים שהיום עוד אין לנו קורבנות. אז מה אתה אומר לקדוש ברוך הוא? אישי ישראל תקבל ברצון. אין לנו עכשיו קורבנות. הוא מביא את התוספות, שהתוספות הביא, המדרש, שכתוב שמיכאל השר הגדול עומד ומקריב נשמותיהם של ישראל. הוא מקריב נשמותיהם של צדיקים לפני הקדוש ברוך הוא, וזה אישי ישראל. יש לנו גם עכשיו קורבנות. כן, ואישי ישראל תפילתם ואהבת קבל ברצון. זאת אומרת, יש נשמות מיוחדות שהן מגויסות לשמיים, ובשמיים הן לא נחות. הן ממשיכות לעבוד יחד איתנו. אנחנו עובדים פה, והם עובדים בשמיים. ואנחנו, כמו שיש גיוס כאן בארץ, הקדוש ברוך הוא גם מגייס את הסיירת שלו, את הקומנדו שלו, את החיל האוויר שלו, כל מיני חילות. הקדוש ברוך הוא מגייס לגיוס השמימי שלו, כן, לשמיים. ואנחנו עכשיו במצב, כן, תוך כמה חודשים, שצריכים להרגיש שיש לנו כל כך הרבה אישי ישראל, כל כך הרבה כוח בשמיים, וזה מחייב אותנו, כי הם עובדים קשה. הם שם מתפללים, ואנחנו מודים לקדוש ברוך הוא שיש להם את הכוח הזה, שהם עובדים ולא נותנים לקדוש ברוך הוא עד שהוא יגאל את עם ישראל. אני דיברתי על הדבר הזה שיש נשמות כאלה שפתאום נשברות. השבר זה ביטוי לדבר הזה, שהם כנראה לא גמרו את כל העבודה שלהם, ממשיכות לעבוד כן,
ממשיכות לעבוד גם אחרי ההסתלקות שלהם, לא מחכות במנוחה עד שיבוא המשיח, עד שיהיה תחיית המתים. הן ממשיכות להיות איתנו בעבודה שלנו. מישהו אמר לי בשבעה כשישבנו, למה מכל הצדיקים, רק על רחל אימנו יש את הסיפור הזה, כן, שהנביא מתאר, מה היא עושה? רחל מבכה על בניה. ומה עם שאר הצדיקים? רחל מתה בדרך. רחל לא השלימה את כל מה שהייתה צריכה להשלים פה. למה? זה סוג אימא שהקדוש ברוך הוא לקח אותה, כדי שהיא לא תחכה שיהיה גאולה, אלא כדי שהיא תמשיך יחד איתנו בכל הדרך. כן, היא מבכה על בניה. אז גם כל הגיבורים האלה, כשיש איזה מישהו שמסתלק מאיתנו זה, כי הוא ממשיך איתנו, הם ממשיכים איתנו. ואם הם ממשיכים איתנו, אנחנו צריכים להמשיך איתם. אנחנו צריכים להמשיך איתם. וכל דבר ודבר אנחנו צריכים להגיד לעצמנו, איך אנחנו עושים קצת יותר בצורה כזאת, שנעשה את מה שהם עושים. כי חבל על הבזבוז הכוח הזה, הם הרי נמצאים שם, הם עובדים. אז אלא מה? צריך גם אותנו בעניין הזה. אז בוודאי, כשאנחנו מתפללים, אז זה קשור לעניין הזה. כשאנחנו מתפללים, אז קודם כל, אם זה כמו שאני מתאר, שהכל כל כך מופלא, אז למה אתה, הרב ויצן, כל כך מצטער? למה צריך שהרב פירון יתפלל על המשפחות שיש להם כל כך צער? מה כל כך אתם מצטערים? הכל טוב, וזכיתם, והכל, וזה. לא, זה, כי הקדוש ברוך הוא מצטער. בוודאי שהקדוש ברוך הוא היה מעדיף לתת לנו עכשיו טוב, בלי שהיה צורך לייצר את הנשמות האלה שהן מסתלקות מאיתנו בצורה של שבר. בוודאי שהקדוש ברוך הוא אומר, ברירת המחדל, אין לי ברירה, אז אני רוצה שכדי שעם ישראל יהיה ראוי לגאולה ולטוב, אז אני עושה את זה בצורה של שבר. אבל ודאי הקדוש ברוך הוא גם מצטער על הדבר הזה, הוא יותר מצטער על הדבר הזה מאיתנו. הוא מצטער על הדבר הזה הרבה יותר מאיתנו. אז אנחנו מתפללים כדי, למה? כי באמת הקדוש ברוך הוא רוצה להיטיב איתנו בלי שום צער. כשאין ברירה אז יש גם צער. אז אנחנו קודם כל מתפללים. כן, ואנחנו, מה הפירוש של התפילה? הפירוש של התפילה היא, אנחנו אומרים לקדוש ברוך הוא, אנחנו מוכנים להתעלות גם בלי שנחווה את החוויה הזאת של השבר. במקום שעל ידי הייסורים והשבר נהיה קשורים אליך, אנחנו נהיה קשורים אליך מעצמנו. מעצמנו אנחנו נהיה קשורים אליך. לא צריך יותר שבר וזה, אבל זה צריך להיות. אנחנו באמת צריכים לעשות את הדבר הזה. כל דבר ודבר באמת להשתדל, לנצל כל דבר ודבר, להיות יותר קשורים, ואז אין צורך. בעוד ייסורים ובעוד שבר. כי כל השבר הזה כדי להיות דבוקים בקדוש ברוך הוא. אנחנו מתפללים, ואומרים לקדוש ברוך הוא, הנה, אנחנו דבוקים גם בלי שבר. כן, אתה יכול לסמוך עלינו שאנחנו נהיה דבוקים בך גם בלי שבר. ובוודאי זמן תפילה זה מותאם לדבר הזה, כן? יש דברים מופלאים. ביקשו ממני 25 דקות וכבר עברו 25 דקות, אז אני עוד 2 דקות, כבוד הרב, בסדר? כן? בנפש החיים, בשער ב', הוא מדבר על עניין התפילה. והוא אומר, מה זה העבודה של התפילה? כתוב, ולעובדו, כן, הרי משם לומדים את מצוות התפילה, עובדו, בכל לבבכם ובכל נפשכם. אז לעובדו בכל לבבכם אנחנו מבינים, הכוונה כשאתה בא להיות קשור לקדוש ברוך הוא, אתה בא, נכנס לבית כנסת ואתה מפנה את עצמך מלהתעסק בדברים אחרים, כשאתה בתפילה, שכל הלב שלך יהיה בתפילה.
שלא רק 5%, 30% מהלב יהיה בתפילה ו70% בדברים האחרים. לא, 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 לא. תשכח את הכל, ושכל הלב שלך, שכל לבבכם יהיה במילות התפילה. זה ככה, זה לעובדו בכל לבבכם. אבל שואל רב חיים מוולוז'ין, מה זה בכל נפשכם? מה זה בכל נפשכם? מה זה המושג הזה בכל נפשכם בתפילה? אז נפש החיים אומר, יש צד של מסירות נפש גם בתפילה. מה זאת אומרת מסירות נפש בתפילה? איך מוסרים את הנפש בתפילה? האדם ברגע שהוא בא להתפלל, הוא צריך להגיד לעצמו, כל ההנאות החיים שלי, כל הדברים שאני עושה בחיים, אני עוזב אותם בשביל הדבר הזה שאני אהיה קשור לקדוש ברוך הוא. כי הקשר לקדוש ברוך הוא השורש של כל הדברים האחרים, אז לכן זה כמו בעקדת יצחק. האדם אומר, אני עוזב את הכל בשביל הקשר לקדוש ברוך הוא. זה מהלך שצריכים לעשות בכל תפילה ותפילה. בכל תפילה ותפילה האדם אומר לעצמו, אני מתרגל את עצמי, שאני מוכן לעזוב את כל הדברים האחרים, כי כל מה שחשוב לי זה עכשיו מילות התפילה, מה שאני מתפלל, זה בכל נפשכם. אז אם אותם אישי ישראל, כן, עשו את זה בפועל ממש, עם כל הרמ"ח והשעשה שלהם, אנחנו צריכים להשתדל בשעת התפילה לעשות את הדבר הזה. ולא בשעת התפילה. אז כמו שהרב הזכיר, לחפש באמת את הדברים שהם מותאמים וראויים למסירות נפש הזאת שאנחנו כל כך צריכים בזמן הזה. ומעבר לזה הייתי אומר גם, אם האדם שואל את עצמו מה לדבר, מה לעשות, אז תפילה, יש תפילה מרוכזת כזאת של בכל לבבכם ובכל נפשכם, ואני תפילתי, שכל היום יהיה בחינת תפילה. אתה הולך, כן, אתה פוגש מישהו, אתה מנסה לעזור לו, אתה לא יכול לעזור לו, תתפלל עליו, תגיד לו דברים טובים, תבקש עליו, תגיד לו בעזרת השם, הקדוש ברוך הוא יהיה בעזרתך, תברך אותו, זה. אנחנו צריכים להיות באווירה כזאת עכשיו של מאור פנים, של תפילה, כל אחד מתפלל על השני, כל אחד מברך את השני, כל אחד שמח את השני, כל אחד נותן כוח לשני, בעזרת השם כולנו נתגבר, נהיה גיבורים, זה לקבל כוח אחד מהשני, בכל רגע, כן? האדם בא על הבית, ייתן כוח לילדים שלו, ייתן כוח לאשתו, ייתן כוח לכל הסביבה. כן? זה זמן של תפילה. זמן של תפילה, גם התפילה המרוכזת הזאת, כמו שדיברנו על עובדו בכל לבבכם ובכל נפשכם, וגם להתרגל, להיות כמו יוסף. כל אשר הוא עושה, אשר מצליח מידו, אז כתוב, למה כל הזמן הוא היה ממלמל תפילות? כן, כל הזמן הוא ממלמל תפילות. אנחנו נהיה כמו יוסף, וככה בעזרת השם משיח בן יוסף לא יהרג, אלא בעזרת השם יהיה לנו סייעתא דשמיא הגדולה, וזה מה שמתאים, צריך להרגיש את הגודל של הימים האלה, שיש בהם קצת של צרה, אבל בעיקר ימים גדולים, שמתוך הגודל של הימים האלה נידחף לזכות, להביא את עם ישראל, להיות ראויים לגאולה ולעוד גילוי גדול של שכינה בעם ישראל. Lord.
נחזור לפרשת השבוע. הקדוש ברוך הוא קורא למשה מתוך הסנה הבוער. ויאמר משה משה ויאמר הנני. מילת הקוד הזו שבה אברהם, יצחק ויעקב, כל אחד בתורו נענו לקריאתו של האלוקים. המילה הזו הנני מקפלת בתוכה את כל הסיפור של החברה הישראלית. בכל פעם שהעם הזה נקלע למבוי סתום, אנו מפתיעים את עצמנו כשרוח ההתנדבות מנשבת בעוז. כשהייתי חייל סדיר, ובמיוחד בכל שנותיי כמילואימניק, חזיתי במו עיניי בהיענות של ההנני הזה. בהתגייסות למלחמת לבנון הראשונה, למלחמת המפרץ ב-91, לאינתיפאדה הראשונה והשנייה, חומת מגן, מלחמת לבנון השנייה. אחוזי ההתגייסות לא היו גבוהים, הם פשוט היו מטורפים, הם היו מעל ומעבר לכל היגיון. ביחידה שבה שירתתי לאורך כל השנים, חטיבת המילואים של הצנחנים, התייצבו למעלה מ-130% גיוס. חיילים ששוחררו שנים רבות לפני כן עלו על מדים, חיילים שהיו שנים בחול חזרו, התייצבו ואמרו הנני. וגם הפעם, הדור הצעיר שקיבל מאיתנו הזקנים את הכינוי דור הטיק טוק, דור המסכים והפלזמה, הדור הזה הוכיח לנו מאיזה חומר הם עשויים, מאיזה רוח, מאיזה נכונות למסור ממש את הנפש. כל הדיבורים שלנו על הנוער שמנותק מערכים ללא שורשים, ופתאום אתה נתקל בעוצמה הזאת של הערבות ההדדית, של האהבה, של היופי הישראלי, של הערכים הנשגבים, הדאגה לזולת והחיבור העוצמתי לשורשים. וגם הפעם גילויי האחדות, האחווה והערבות ההדדית לא הסתכמו רק בגיוס לצבא. אזרחי ישראל מכל שכבות הציבור עטפו את החיילים באהבה, את תושבי הדרום, עוטף עזה, את תושבי הצפון, הציפו את שטחי הכינוס במזון ובמצרכים לחיילים, שטפו את בתי החולים לחבק את הפצועים, עטפו באהבה את משפחות החטופים. באחדות הזו כמעט ואיש לא נותר בצד. חתן מחדרו וכלה מחופתה מצאו את הדרך לגילויי האחווה האלה. כעת, אחרי שהבנו איך אנחנו יכולים להתנהג, איך אנחנו אמורים להתנהג, לא נותר לנו אלא להמשיך בדרך הערבות ההדדית לאורך כל ימות השנה. לא רק בתקופה שבה חרב מונחת על צווארנו, אלא גם בשנים של ותשקוט הארץ 40 שנה. אני מתכבד להזמין את הרב אביחי קצין, ראש בית מדרש ראשית ורב קהילות הלאומים במשכן מיכאל, לשאת דברים. ברשות מרנן ורבנן, אורחינו הרב ויצן, מוריי ורבותיי, יושב ראש המועצה הדתית, מוריי ורבותיי, ראשית אני מתנצל שקצת גרוני בוגד בי. הרצון הזה להשמיד אותנו לכלותנו הוא לא חדש. די לך לפתוח את פרשת השבוע ולראות את פרעה האומר כל הבן הילוד דיורה תשליכו. אתה רואה שהתוכנית הזאת היא עתיקה מאוד. למרות שכבר מהגדה של פסח אנחנו זוכרים שאנחנו אומרים שפרעה עוד בסדר. צא ולמד מה ביקש לבן הארמי, שפרעה לא גזר אלא על הזכרים. לבן ביקש לעקור את הכל. הפעם ראינו מישהו שרוצה לעקור את הכל. את הגברים ואת הנשים, את הצעירים ואת הזקנים, את הילדים ואת הטף. שלח לי סרטון קצר, ידידנו שלמה קלוגהפט, איש חסד גדול, מורה בישיבה, רעיון עם הבן שלו, דניאל. והבן שלו התנדב שנים בזקה. והוא אומר ברעיון, כל השנים שהתנדבתי בזקה, לא הכינו אותי לראות עוללים בני יומם.
ואז הוא מספר, ועברנו, הוא היה שם במחנה שורה, עברנו דברים נוראים, אבל לא בכיתי. אז הוא אומר, אתם יודעים מתי בכיתי? ביום שישי. הבן שלי התקשר מעוטף עזה, ואז הוא מבקש ממנו, אבא, תברך אותי. והוא מתחיל לומר, יש שמחה אלוקים, הוא לא יכול להמשיך. כל מה שהוא ראה אומר. עכשיו פתאום יוצא על הבנים. אחרי שאתה רואה, אתה מבין מה זה ברכת הבנים. וגם כשהוא מספר את זה באותו רעיון כולו, שטוף דמעות. זה רשעים ברמת רשעה, שכבר שכחנו שיש כאלה. אז מה התפקיד שלנו? אנחנו לא נלחמים היום, אנחנו לא בחזית. אז קודם כל, אתם יודעים שיש מחלוקת בין הרמב"ם לבין הרמב"ן, האם מצוות תפילה היא דאורייתא או דרבנן? הרמב"ם סבור, כמו שהרב סולובייצ'יק בחר אותו, גאל את התפילה, הרמב"ם, ואמר שתפילה היא דאורייתא, לעובדו בכל לבבכם. הרמב"ן בהשגותיו על הרמב"ם חולק, ואומר, לא, תפילה היא חסד הבורא עלינו. לא חייבים להתפלל. קדוש ברוך הוא נותן. אתה לא רוצה לקחת כדור נגד כאב ראש? שיכאב לך הראש. קדוש ברוך הוא נותן לך הזדמנות. אבל מוסיף הרמב"ן, גם אני מודה לרמב"ם שיש מצב שבו התפילה היא דאורייתא. וזה מתי? בזמן צרה. כי תבואו מלחמה על הצער הצורר אתכם והרעותיהם והחצוצרות. אז יש מצוות עשה מן התורה להתפלל. אגב, הרב סולובייצ'יק זצ"ל אומר דבר גאוני. הוא אומר, גם הרמב"ם מסכים להגדרה הזאת. צריך להתפלל בזמן צרה. מתי זה זמן צרה? כל רגע. אתם קוראים עיתונים לפעמים. ראיתם איזה רגע שאין צרות, כשאתה יוצא מהבית, אין? מה אתה יודע? אתה יודע מה יקרה? בליל שמחת תורה שמחנו, רקדנו. מה זה? יום טוב. שמחת תורה. מחרת בבוקר. שוב ושבת. א', צריך להתפלל. אבל לא די לפנות לריבונו של עולם. אנחנו צריכים לפנות אל עצמנו. נו, ומה צריך לעשות? גם פרשת השבוע. התורה מתארת. כאשר משה יוצא בימים הרבים ההם, רואה איש מצרי, מכה איש עברי, אז ביום הראשון, יישר כוח לרב ויצן שטרח ובא. והנה הוא מכה את המצרי, וביום השני הוא יוצא, רואה שני אנשים עברים ניצים, גם זה קורה לפעמים, ששני אנשים עברים ניצים. ואז הוא אומר, למה אתה קרעך? אז הוא אומר, על הרגעיני אתה אומר, כאשר הרגת את המצרי, וירא משה ויאמר, אכן נודע הדבר. משה פוחד. ממה הוא פוחד? מביא רש"י שני פירושים. פירוש ראשון כפשוטו, הנה, עכשיו כבר יודעים. מי יודע מה יעשו לו על כך? אבל אז מביא רש"י את מדרשו. נודע לי הדבר שהייתי תמה עליו. מה חטאו ישראל מכל 70 אומות? להיות נרדים בעבודת פרך. עכשיו אני רואה שהם לא ראויים. הם ראויים לכך. זאת אומרת, ולמה? כמו שאומר אחר, יש בהם רעה בישראל רשעים דילטורים. הנה, התופעת הלשנה קיימת. אני רק עושה ככה, כולם יודעים. ראיתי הבהרה על זה מאוד יפה של הרבי מלובביץ' זצ"ל. והרבי שואל, אני לא מבין. מוישה רבינו פתאום מגלה שיש במה דילטורים. אתם שמעתם דברי חז"ל, הללו עובדי עבודה זרה והללו עובדי עבודה זרה. דילטורים, הם עשו גם דברים יותר גרועים. הם עבדו עבודה זרה. אז מה אתה בא בטענות על זה שיש בהם דילטורים? אומר הרבי דבר יפה. גאולת ישראל ממצרים הייתה גאולה של חסד. לא בדקו אותם, הם בסדר, לא בסדר. הקדוש ברוך הוא גאל אותם. אבל מה? אתם יודעים, כמו שעל חז"ל אומרים,
חזן צריך להיות בן 30, צריך להיות נשוי, אבל קודם צריך להיות חזן. האם העם הזה צדיק, לא צדיק, שאומר, אבל קודם כל שיהיה עם. אם יש דילטורים, אין עם. כדי שעם יתקיים קודם כל, אפשר יהיה להוציא אותו. וצאתכם צריכים, תעבדו את האלוקים על ההר הזה, אתם צריכים להיות, עם זה בחרת לי. אתם צריכים להיות עם, אם יש דילטורים, אני לא רואה עם. והנה, מוכרחים לומר, זה לפני 4-5 חודשים. עמדנו והתבוננו וכן נודה, לא רק דילטורים, פלגנים, צעקנים, משמיצים, אני לא יודע מה, כפסע. מי יודע אם כפסע לא היינו לפני מלחמת אחים? אתם חושבים שמלחמת אחים קשה לפרוץ? אני אסתת לכם סרטוט. באחת ההפגנות, איזה רכב בטעות שם דרייב יותר ממה שהוא, 3 הרוגים. זה לא מלחמת אחים יהיה. זה ככה יעבור, כפסע היינו. כפסע. אז הנה אולי נעמוד לפני ריבונו של עולם. אמר ריבונו של עולם, אנחנו עושים תשובה. אנחנו מבינים שכשלנו ריבונו של עולם. היו בנו דילטורים, לא היינו ראויים. ואולי עכשיו אנחנו בתהליך, לא מיד, כמו שהזכר כל מיני ניצנים, אבל אנחנו מתקרבים, שלא תמונה אחרת. אתם יודעים, קראתי לפני כמה ימים, המרינה בהרצליה, אין להם פרנסה, אז מה הם עושים? כל חייל או כל מילואימניק שבא, הוא ואשתו מקבלים הפלגה חינם. זה ריגש אותי. אמרתי, תראה, מה זה? אנשים אין להם פרנסה, אין להם כלום. אז הוא בסדר, אין פרנסה, אני אתן למישהו אחר. פתאום אתה רואה כל מיני רעיונות, כל מיני דברים, זה פשוט, החיילים לפעמים כבר, הם מעלים משקל מרוב על האש שמביאים להם. פתאום אתה רואה איך העם הזה יכול להתחבר אחד עם השני. אז הנה, הלא לכאורה, יש לנו נוסחה, מה לעשות? הירושלמי אומר לנו. דורו של דוד, כולם צדיקים היו. ועל ידי שהיה להם דילטורים, היו יוצאים למלחמה והיו נובלים. אבל דורו של אחאב, עובדי עבודה זרה. על ידי שלא היו דילטורים ויורדים למלחמה ונוצחים. אז הנה, אז אם אין דילטורים, הנה, זה הכיוון, זה המסלול. אבל אולי אצלנו מותר לומר עוד דבר. דורו של דוד צדיקים היו. אני חושב שכשאתה מסתכל פה, במערכה הזאת, אתה אומר, קוראים דברים שלא קרו מאז חילותיו של דוד המלך. הנה, הוזכר קודם, הזכיר הרב וייצן. אתם זוכרים פעם שעופר וינטר כתב איזה משפט אחד שהחשש הזכרת שם שמיים חלילה. מה עשו לו? היום צחק איזה מישהו, איזה חייל אמר לי, אין בלי דרשה אצלנו, לא יוצאים בלי דרשה. מה זה לצאת בלי דרשה? בלי להשאיר את זה שיר, אין דבר כזה. סיפר לי בבית הכנסת השבת, מישהו שהוא עוסק בלתת תפילין לחיילים, לא דתיים. הוא אוסף תפילין שיצאו משימוש, זאת אומרת שאנשים שגם לא צריכים אותם. והוא בא לך, רק אם אתה מקבל עליך להניח תפילין, תן תפילין. עם הנכדה של אברהם גרנית. הוא אומר לי, 2,000 תפילין, הוא אומר כבר חלק, אבל יותר רק למי שמתחייב, לא למי שיקח. ריבונו של עולם צדיקים, ואני רוצה לתת לכם כמה דוגמאות, ובזה אני רוצה לסיים לפני שגרוני יבגוד בי. שמעתי שיעור של הגאון רבו של וייס שליט"א. והוא סיפר על שאלות שהוא נשאל מחיילים. ותבינו מה זה דור של צדיקים. הוא אומר, לפעמים השאלה היא יותר משמעותית מהתשובה. חייל שואל אותו את השאלה הבאה. אני 8 שבועות בעזה. אני צריך לצאת לשבת. אשתי לא טהורה. אני פוחד שאני לא אעמוד בניסיון. שאני לא יוכל לא לתת לה חיבוק. אני פוחד. מותר לי לצאת? אתם יודעים מה זה 8 שבועות הוא בעזה? הצדיק הזה. אגב, מה אמר רב אושר? תצא ותשתדל. כך הוא אמר.
אגב, אני מוכרח להגיד לכם, חשבתי שיש איזה צדיק אחד כזה. אז אני רוצה לשתף אתכם. אתמול קיבלתי שאלה. התקשר אליי חייל מעזה. הוא אומר לי, אשתי רוצה להביא לך שאלה. בשמחה. בקיצר, אם באה שאלה, אני אומר לכם, אי אפשר להתיר את זה. תיעצת אפילו מאוד פוסק. אתם לא יודעים איך כאב לי הלב. הוא בא לשבת, אחרי כמה שבועות שהבא הזה. עכשיו, היא מצרפת לי פתק. משלשום, כ"ח אתמול. מצרפת לי פתק. אז קודם כל ככה, כשדיברתי איתו בטלפון, אמרתי לו, פעם שנייה מתקשר, אמרתי לו, שלום, צדיק. ומה צדיק? אמרתי לו, אתה מתקשר מעזה לכאלה שאלות? אין צדיק גדול ממך. אז היא כותבת לי ככה, שלום הרב, זו אשתו של החייל הצדיק, פלויני. אני כותבת לי. היא מפרטת לי את כל השאלה, ואז היא כותבת לי בהי לישנא. הלוואי שיש כאן איזשהו פתח ליתר, אף על פי שנקבל באהבה כל תשובה ונעשה את זו לשם שמיים. אני אומר לכם, לא יודע, 7-8 שבועות, לא יודע כמה יותר. בסוף היתר היה איזה זכות צה"ל, שהוא העריך לו את החופשה, אני מקווה שהוא העריך, כי לא חזרה עליי. העריך לו את החופשה ביום אחד, ואז הוא הסתדר. דורו של דוד צדיקים, איפה יש לך חייל בתוך עזה? אומר רב אושר עוד שאלה ששאלו אותו. לחייל נולד בן, והברית בשבת. נתנו לו שחרור, אבל זה כבר היה מאוחר. אם הוא ייסע הביתה, הוא יגיע בשבת. אז הוא אומר לרב אושר, הרב הצבאי, אמר לי לא. לכאורה הוא צודק, אין היתר לנסוע בשבת כדי להיות בברית אפילו של הבן שלך. מה היתר? אבל בא לרב אושר, אז רב אושר אמר לו, תשמע, כל חייל, אחרי תקופה מסוימת, זקוק לרענון. אם אתה גם מרגיש שאתה זקוק לרענון, מותר לך לצאת הביתה, ורענון זה נחשב פיקוח נפש. אם אתה רענון, אז מותר לך לצאת. אחרי כמה דקות החייל הזה מתקשר אליו, הוא אומר לי, בדקתי את עצמי, הגעתי למסקנה שאני לא בתוך ההגדרה הזאת. מה אני אגיד לכם? דורו של דוד צדיקים, והם בהם דילתו. ואני אסיים ברשותכם בהקשר לרב ויצן, לעוד תושב כרם שלום. בכרם שלום היה תושב נוסף שקוראים לו עמיחי שינדלר. אבא שלו למד שנה מעליי במדרשייה בכרם ביבנה. דוד שלו היה רם שלי במכינה. הוא תושב כרם שלום. לפני 13 שנה אחיו אבישי נהרג בפיגוע בבית חגי. הוא היה תושב בית חגי, זה היה קריית ארבע. ביום שמחת תורה הוא היה אצלו בממ"ד, המחבלים נכנסו אליו הביתה, והוא ומשפחתו בתוך הממ"ד, הוא עמד ככה בכל כוחותיו, אני לא יודע כמה זמן, הרזיק את הדלת שהם לא יצליחו להיכנס. אז מה הם עשו? הם שמו מטען, המינן התפוצץ, ושתי ידיו נקטעו. יד אחד ממש, וביד השנייה יש לו 2 אצבעות. פגשתי אותו בסוף שבוע שעבר. בסוף שבוע שעבר היינו 3 ימים, 5, 6, שבת בירושלים, עם ארגון שנקרא הצעד הבא, שעוסק בקטועי גפיים, עם 20 קטועים מהמלחמה הנוכחית, אזרחים וחיילים. אתה רוצה יושב איתך בשולחן מישהו מקיבוץ בארי, קיבוץ בארי, הוא אומר ככה, הוא איבד את אשתו, את בנו, את רגלו ואת ביתו. זהו. אתה לא יודע מה להגיד. יש שם 2 חברים שהיו במסיבה, הוא והיא, הם שניהם קטועים בדיוק אותו הדבר. כן? 2 קטיעה על הברך. אגב, הרבה שם היו קטועים בגלל שעשו להם חוסם עורקים, וזה היה להם שעות, עשה להם נמק. ובגלל זה הרגלם בדרך כלל עושים. בקיצור, באמת, היה לנו טקס בכותל עם הראשון לציון, היו דברים מאוד מאוד מרגשים. מספר לי עמיחי שינדלר, כיוון שהמלון שהיינו, איזה מלון 2 כוכבים, וולדורף אסטוריה קוראים לו, וזה היה קרוב לעיר העתיקה,
אז הוא התפלל שחרית בביתו של הרב לבנצל שליט"א, הגאון הרב לבנצל שליט"א. מה הוא שאל אותו? כבוד הרב, אני צריך ליטול ידיים? אמר לו, כן. אני צריך לברך? אמר לו, כן. אז הוא מברך על נטילת ידיים. זה הטריד אותו, אני בטוח שבשביל זה הוא הלך לשם. חוץ מזה שהוא רצה לדעת, כי ידעו, הוא היה ימני, ועכשיו בגלל הקטיעה הוא משתמש דווקא ביד שמאל, בקיצור. זה מה שתורד אותו, אתה רואה בן אדם, ומה שתורד אותו, איך עובדים את השם. ואתה עומד ואומר, ריבונו של עולם, דורנו, אולי מותר לומר, דור שכאלו צדיקים, ודור שמשתדל, הוא לא היה בסדר, נכון, ריבונו של עולם, הוא לא היה בסדר. אנחנו מודים, היו בנו דילטורים, אבל אנחנו עובדים על זה. אנחנו כל אחד יקבל על עצמו להשתדל עוד יותר, שלא יהיה. ואז אולי בזכות זה, הם שוב צדיקים כאלו, ובזכות שלא יהיה בנו ניטורים. נאמר אבינו מלכנו, עשה למען הרוגים על שם קודשך, עשה למען טבוחים על ייחודיך, עשה למען שמך הגדול, הגיבור והנורא, שנקרא עלינו. תודה לרב קצין. לקראת סיום אני מבקש שוב להודות לרב רועי, שכשהודיתי לו הוא היה בחוץ, הרב רועי כהן, על הארגון, לכלל רבני הקהילות, על היוזמה, לקהילת בית כנסת הגדול, על אירוח הערב, ליעקב ששה, על הצילום וההגברה, לרב דורון ציטיס, על הליווי המוזיקלי, וכמובן לדנה הוד, הרל"שית שלי, שאחראית על כל הפקות המועצה הדתית. יישר כוח לכולכם. אני מודה לכל מי שהגיע להשתתף בערב זה, ומאחל ימים שקטים לנו ולכל בית ישראל. השם עוז לעמו ייתן, השם יברך את עמו בשלום. לשירת המנון התקווה, אנחנו מזמינים את כולם לעמוד, בבקשה.